Սպարհատ Իսրայելը Յուվենտուս Ինտեր Լոնիցխայթ Յուվենտուս մե Տորինո Զեստրին վար բաշան իմրը ծուֆոտ Barros era in certi momenti quasi incontenibile, soprattutto nell'allargare il gioco. Vedete Zenga che bella uscita ha fatto salvando permettendo poi, come vedremo nel secondo tempo, all'Inter. Ve Aldo Serena kovesh chara shivyon ba dakah 56 neged kutzato leshavar. בהולנד חלה תפנית משמעותית היום בדו-קרב על האליפות בין PSV איינדהובן לבין אייאקס. אייאקס התארחה בוולנדאם, והנה קטע מן המשחק. וולנדאם בתלבושת הצבעונית, והנה שער עצמי אומלל מקרי מראשו של מארק פרקאול בדקה ה-70, מעניק לוולנדאם יתרון של 1-0. השוער מנזו הדף בעיטה לא קשה במיוחד, כפי שנראה מיד. הכדור פגע בראשו של פרקאול וחזר לרשת, ואייאקס הפסידה שתי נקודות יקרות. וכל זה בעוד שיריבתה האלופה PSV אירחה בביתה את פורטונה סיטארד. בואו נראה מה קרה כאן. PSV בחולצות האדומות. רונלד קומן, כן, הוא אמנם עוזב בסוף העונה, אבל לא מן הנמנע שהשער הנפלא הזה יותיר את PSV אלופה. יש לה עכשיו יתרון של 3 נקודות על אייאקס אחרי 31 מחזורים. שער ממש נהדר. ולפני שנגיע לליברפול נוטינגהאם, משהו בשביל חובבי הספורט המוטורי. ברחובות מונאקו נערך היום עוד מרוץ גרנד פרי במסגרת האליפות השנתית לנהגים וליצרנים. זה היה המרוץ השלישי העונה, והוא שוב מיקד את הדו-קרב בין שני נהגי קבוצת מקלרן, אייטון סנה ואלן פרוסט. אייטון סנה קיבל אחרי המבחנים את עמדת הפול, הוא זינק היטב ולא שמט את היתרון שלו עד לסיום. הנהיגה במונאקו על פני המון עיקולים ובכביש צר שאינו נותן הרבה הזדמנויות עקיפה דורשת מיומנות מיוחדת. הם עושים 77 הקפות של המסלול והמרחק הכולל 256 קילומטרים בערך. המהירות הממוצעת של סנה היום הייתה 135 קילומטרים לשעה. שני אחריו בפיגור של 52 שניות הגיע בן קבוצתו במקלרן ואלוף העולם לשעבר הצרפתי אלן פרוסט, ושלישי סטפנו מודנה מאיטליה במכונית ברבאם. והנה עכשיו סצנה חוצה את קו הגמר לניצחון שלו. ואחרי 3 מרוצים אייטון סנה ואלן פרוסט בראש הטבלה ביחד, לכל אחד 18 נקודות. נייג'ל מנסל, שפרש היום במונאקו בגלל תקלה בתיבת ההילוכים, הוא במקום השלישי ולא 9 נקודות. ואנחנו חוזרים עכשיו לכדורגל ולפרק המרכזי בתוכנית. ב-15 באפריל הזדעזע העולם כאשר נודע כי 95 בני אדם, רובם ילדים ונערים, נמחצו למוות באצטדיון הילסבורו בשפילד בפתיחת משחק חצי הגמר על הגביע האנגלי בין ליברפול לבין נוטינגהאם פורסט. המשחק הופסק כמובן, מוכת הלם מהיותה מעורבת בשני אסונות כבדים כאלה בתוך כמה שנים, התלבטה ליברפול אם להמשיך בתחרות הגביע ושקלה אפילו פרישה מן הליגה. בסופו של דבר החליטה ברגשות מעורבים לא לפרוש, והמשחק החוזר נערך היום במנצ'סטר. אצטדיון אולד טראפורד, התכולה 51,000 איש. היום היו שם רק 38,000 צופים, אולי בגלל השידור החי בטלוויזיה, אולי, כפי שסבורה המשטרה, משום שרבים לא יכלו להתמודד עם הטראומה של צפייה במשחק בין שתי הקבוצות זמן כה קצר יחסית אחרי האסון. האוהדים הופרדו אמנם לשני גושים, אבל האווירה ביום קיצי חם הייתה ידידותית, שקטה, תרבותית וספורטיבית. המשטרה עיכבה את הבעיטה ב-15 דקות, משום שבגלל פקקי תנועה בעיר איחרו צופים רבים להגיע, והיה חשש מלחץ על השערים, כפי שאירע בהילסבורו. השחקנים מנדו, כפי שאתם רואים, סרטים שחורים על זרועותיהם, וגם הכרטיסים שנמכרו לצופים היו ממוסגרים בשחור. הצבע הרגיל של שני המועדונים הוא אדום, אבל נוטינגהאם תשחק בלבן.
האווירה במגרש הוכיחה כי רוב אוהדי הכדורגל באנגליה אכן רצו שהמשחק יארך, שליברפול לא תפרוש. כפי שאמר אחד האוהדים, הכדורגל חייב להימשך כפי שהחיים בהכרח נמשכים. והקבוצות נערכו באמצע המגרש לדקת דומייה לזכר 95 קורבנות הילסבורו. שופט ריי לואיס, בהצגה עומדת להתחיל, ההרכב של ליברפול בשער גרובלר, אבלט, סטונטון, ניקול, ווילן, שהוא הקפטן, הנסן, בירדסלי, אולדריג', האוטון, בארנס ומקמן, והמחליפים וניסון ואיין ראש, המנהל קני דלגליש. נוטינגהאם פורסט, סאטון, לוז, פירס, הקפטן, ווקר, ווילסון, הודג', גיינו, וויב, קלאף, צ'פמן ופארקר, המחליפים גלאבר וסטארבק, והמנהל בריין קלאף, שנאלץ לשבת ביציע בין האוהדים בגלל היותו מואנש. והמשחק על הכרטיס לוומבלי למאבק בגמר ב-20 במאי עם אברטון יוצא לדרך. ליברפול חותרת לדרבי עם אחותה העירונית נוטינגהאם לגמר השלישי שלה בוומבלי העונה, אחרי ניצחונות בגביע הליגה, שהוא גביע ליטל וודס, ובגביע סיימונס לפני שבוע בדיוק. כדור עכשיו אצל פארקר, והייתה כאן פגיעה של האוטון במספר 9 של נוטינגהאם, נייג'ל קלאף, בנו של המנהל, נפגע בפניו, אבל זה לא היה רציני. בלטת שוער. הנה קלאף התאושש לגמרי. כדור אצל סטיב ניקול. זהו האוטון, מספר 9. ושם הסתבכות של שני מגינים, הביטה של בארנס ושער של אולדריג'. שער של אולדריץ' בדקה הרביעית, פתיחה נפלאה לליברפול, 1-0. אולדריץ' הוא מלך השערים של ליברפול, שני מגינים שם הסתבכו זה בזה, בארנס בעט בחצי יף, סאטן הדף, ואולדריץ' בקשת אל הרשת. לא איבד את העשתונות אולדריץ' כשהוא ראה את השוער בחוץ ונגח למקום הנכון. בירדסלי עם הכדור, עדיין בירדסלי. זהו וויב הבינלאומי האנגלי, שותפו של בירדסלי בהתקפה האנגלית או בקישור. טומי גיינו מספר 7 לנוטינגהאם. פארקר הוא קיצוני מוכשר מאוד, ועכשיו עם הכדור מספר 3 סטיוארט פירס, המגן השמאלי של נבחרת אנגליה. קלאף מחלק כדורים מצוינים. הבועט כאן היה טומי גיינו מספר 7. יום לשיזוף באנגליה בתחילת מאי, יותר חם שם מאשר היום בירושלים בכל אופן.
נוטינגהאם אחרי השער שספגה חוזרת לאט לאט לתמונה. מספר 3 לליברפול, סטנטון. שם גם מישהו שנזקק לטיפול עזרה ראשונה, אבל זה לא בגלל סיבות לא טבעיות. ועכשיו ווב ושער, 1-1. ניל ווב משווה בדקה ה-35 לנוטינגהאם. אולי טעות של ברוס גרובלה שלא זינק בזמן לכדור, כדור די חלש. היה שם צפוף מאוד, אולי הוא לא ראה, ואוהדי נוטינגהאם יכולים עכשיו לחגוג. הגנת ליברפול הייתה כאן בלחץ, הכדור לא הורחק בצורה נקייה, הנה הוא מגיע עכשיו לווב, הנה הביטה, וגרובלר אולי בעזרת העמוד לא הצליח להשתלט על הכדור הזה. כן, 1-1. האוטון מנסה לשלוח מישהו פנימה, אולדריג'. שוב השער של ווב. הייתה כאן עבירה לזכות ליברפול, בעיטה חופשית. וגרובלה עדיין חושב על השער שספג. לא מחויב המציאות, בלי ספק. זהו הנסן, נבחרת סקוטלנד. עכשיו בארנס, שחקן מעולה, תראו מה שהוא עושה כאן ברחבה. והכדור הזה של אולדריץ' במשקוף, קרוב מאוד לשער שני. ליברפול ממשיכה ללחוץ, סטנטון עם הכדור. ועכשיו בירדסלי. האוטון לא הצליח להשתלט עליו. הודג' עם הכדור לנוטינגהאם. צ'פן מחזיר. עכשיו פירס, מספר 3, כשהנסון איתו. והכדור אצל פארקר. ניקול מקבל מסירה טובה, הוא היה פעם קיצוני. ביתה של בארנס. עכשיו ווב, כובש שער השוויון. צ'פן לא הצליח להשתלט על הכדור, האוטון. בארנס. את שחקני ליברפול מאוד נמרצים, אבל נוטינגהאם לא קוטלת קנים. וניקול לקרן. מספר 7, טומי גיינו. בלם טרי ווילסון הבלונדיני ניסה שם משהו ולא הצליח. עכשיו ליברפול מתפרצת, כשהכדור אצל אבלט. אולדריג', איזה שחקן. והנה ווילסון חזר למקומו. מספר 5, נראה שחקן סקנדינבי. והנה התרגיל היפה של בארנס שראינו קודם מזווית אחרת.
והנגיחה למשקוף של אולדריץ', שהייתה קרובה לכיבוש שער שני. קני דלגליש מהרהר, ואנחנו עכשיו במחצית השנייה. זכרו, 1-1 בינתיים. בארנס קולט את הכדור הזה, ניסה לשלוח את מקמן פנימה, אולדריץ', ושוב ליברפול ראשונה לכדור כשמקמן שולט במרכז השדה. זהו ניקול, הוא מצליח להשיג קרן. ביתה של מקמן, ערך את הבחורה הבינלאומית שלו במדעי הנבחרת האנגלית נגד ישראל ברמת גן. פאנז ומיטבו במשחק הזה. אולדריץ' ויציאה מצוינת של השוער סאטן. אולדריץ' שוב ועוד קרן אחת בראשו של סטיוט פיאס הקפטן. ליברפול הרבה יותר מהירה על הכדור, יותר תוקפנית, יותר נמרצת. עדיפה טובה של סאטן, אבל כדור לא הורחק לגמרי. הנסן אל ניקון. עכשיו האוטון. הנבחרת האירית, בארנס, שוב האוטון. צפוף שם. מקמן שוב בתוקפנות שלו. לא, זה ווילן. שופט מזהיר את בריין לוז. מקמן. סטנטון ובארנס. הלחץ הזה חייב לשאת פרי, במוקדם או במאוחר. להאוטון עם הכדור אחרי הקרן הקצרה. עכשיו בארנס מחזיר להאוטון. אולדריץ' שער 2-1. שערו השני של אולדריץ'. והוא קבע שני שערים נגד נוטינגהאם גם בשנה שעברה בחצי הגמר. בין ההיסטוריה חוזרת על עצמה. מהלך יפה, מסירה כפולה בין האוטון לבין בארנס. הנה עכשיו האוטון מקשיט את הכדור, ואולדריץ' דוחק את ראשו ואת הכדור לרשת. 2-1. אפילו על פרישה אחרי אסון הילסברה הוא אמר יותר לא אוכל לשחק כדורגל, אבל מאז הוא נרגע. שוב האוטון בחדרור מסחרר, ובירדסלי דחק שם רגל אבל לא הצליח להחדיר את הכדור למסגרת. האוטון כוכב נבחרת אירלנד, קבע שער נגד הנבחרת האנגלית, את שער הניצחון באליפות אירופה.
זה יכול להיות שער מעולה. כדור אצל סטנטון, הצעת חוץ נוספת. Barnes. לא מחזיקים בכדור הרבה זמן שחקני ליברפול. אולדריץ' יחד עם טרי וילסון הבלם, האוטון כדור החוץ, זה מגיע לאולדריץ', ביאדסלי, ושער עצמי, שער עצמי של בריאן לוז, 19 דקות לסיום המשחק, 3-1 לליברפול. באנז ערב שם לכדור מאחוריו, הוא נכנס לפאניקה, ושוב זה בא במסירה כפולה, ביאדסלי שלח כדור מצוין, והנה המגן האומלל עם השוער האומלל, ו3-1. זה ליג גלאבר, השחקן המחליף של נוטינגהאם. מספר 12, יחד עם פיליפ סטאבה, גם הוא שחקן מחליף, אבל החילופין לא עזרו. הנה סיום המשחק. ניצחון גדול לליברפול על נוטינגהאם פורסט, 3-1. חזרה על הניצחון עליה בחצי הגמר לפני שנה. ליברפול וקני דלגליש מעפילים לוומבלי בפעם השלישית בארבע השנים האחרונות. הפעם התשיעית בסך הכל שליברפול מגיעה לוומבלי לגמר הגביע האנגלי. והיא תתמודד ב-20 במאי עם אחותה העירונית אברטון, שאותה ניצחה בשנת 86, ואז זכתה גם בתואר הכפול. אשתקד הפסידה ליברפול לווימבלדון בגמר. וברגע השמחה הזה, ברגע הניצחון המתוק, שקני דלגליש הולך ומברך את גיבוריו באופן אישי אחד-אחד, והאוהדים ברקע שרים את ההמנון של ליברפול, לעולם לא תצעדי לבד. זהו גם הרגע לזכור את מה שקרה בהילסברה לפני זמן כה קצר. וכן קני דלגליש אמר לאחרי המשחק, שיחקנו וניצחנו לזכרם של ה-95. וזהו גם רגע של הזדהות. איש איננו ממהר הביתה, כולם נשארים ביציעים להביע את הוקרתם לקבוצה שהיא אולי מוקד חייהם, לטוב או לרע. מועדון גדול, מועדון גדול ליברפול, מועדון שספג שתי מהלומות כה קשות וקם על רגליו. ויש לו אוהדים שאין דוגמתם לטוב או לרע בשום מקום בעולם.
ליברפול לעולם לא תצעד לבד. ב-NBA המזרח לוהט ממש, במערב